שלום אהובתי, הלב שלי מזמן הרים ידיים, אפילו עוד שקיעה של בין ערביים כבר לא מנחמת. אין זמן יפה יותר. בצד השני כהן מתעופף וצ'יקו מפקיע. זאת מכבי תל אביב, יעילה. אצילי, הנה הוא עובר את בן חיים, והנה 1-0 של מכבי תל אביב. דור מיכה. תל אביב יהיה קצת יותר שטח לעשות משהו מסוכן. דור מיכה עם הכדור, עטר דוהר קדימה, עוד 3 שחקנים מגיעים מקו אחורי, והנה 1-0. שכטר על סף הרחבה, עוד מסירה קצרה למיכה, מיכה עם כדור גדול לעטר, וזה 2-0, כל כך יפה. עכשיו סבורית, 4 של מכבי על 4 של הפועל חיפה. סבורית, וסבורית בועט פנימה. מיכה, וזה צריך להיות שער של עטר, וזה שער של עטר. עושה את ההטיה, מנסה לפעוט לעבר השער, וזה נכנס בסופו של דבר. אני חושב שזה מיכה. לדסה. איזה יופי של מהלך. אוי, איזה יופי. איזה מהלך ענק של כדורגל. מול צחי גיגי. אנחנו עם 1-0 למכבי תל אביב. דקה 76. חן, סבורית. כדור רוחב, מיכה, 2-0! עכשיו זה כבר לא יקרה! עטר, עכשיו אצילי, יורה פנימה! שער גדול! עומר אצילי! הנה אצילי, 2-0! בעיטה מדויקת לעמוד ופנימה. עטר הולך לעבר השער וכובש! שכטר רוצה את הכדור, עטר מקבל אותו, ועטר מכין, והנה 2-1! ריקן! עטר עם שער גדול. הוא עושה את זה מצוין, ועכשיו צריך להעביר את הכדור, הוא עושה את זה, בום! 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 ריקן! יונתן כהן, יופי של מהלך שמסתיים ברשת! לקרן של מכבי תל אביב. הנה הכדור עולה טוב, והנה 1-0! שיינפלד מקפיץ את הקהל הצהוב לשמיים. מכבי תל אביב היא אלופת המדינה לעונת 2018-2019, מהאלופות הגדולות והראויות שהיו לכדורגל הישראלי בעשורים האחרונים. הנה מגיע כדור למרכז, ועכשיו מגיעה המסירה! ככה משחקים כדורגל רבותיי. מול דני עמוס, 2-1! צריך לשמור על הכדור, ריקן מקפיץ לו, אצילי! ושכטר! אצילי מפקיע שוב, 4-1! מכבי תל אביב. תראו כמה אצילי פנוי, בצד השני אתה רואה בינתיים את שכטר, הכדור טוב, ריקן! עטר בא לקבל, זה יפה, איך זה ייגמר? זה ייגמר עם ה-2-0! אל דור מיכה יכול לבעוט מכאן, דור מיכה לאמצע, לטופ!